נתונים סטטיסטיים, אנשים עם משקפיים ושאלה אחת קטנה נשארת במים. צהריים טובים, צהריים טובים. קצת ריברב. כן, פחות עוד רעד, נבוא. שיבד הטלוויזיה, בואי נלך לישון. אתה לא יכול אחר, לפעמים אני
הכנות שלך, ונדמה לי שאת צודקת. אני מחפש ורוצה את זה, כנראה שאני לא יכול אחרת. לה לה לה, חוצצי את הלוויין שמשוטים שם מעל, לא שייך לשמיים. בואי נעשה ילד, בואי נאמץ, לא אכפת לי אם אחד או שניים. יש לי אהבה, ים של אהבה אפילו, יש לי קצת כסף, אז מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? מאיפה בא? אתה אוהב את הפוזה המלנכולית הזאת, את אומרת, אתה מחפש ומוצא את זה, אתה מכור, אתה לא יכול אחרת. לפעמים אני שונא את הכנות שלך, ונדמה לי שאת צודקת. אני מחפש ומוצא את זה, כנראה שאני לא יכול. מחפש ומוצא את זה, אתה מכור, אתה לא יכול אחרת. לפעמים אני שונא את הכנות שלך, ונדמה לי שאת צודקת. אני מחפש ומוצא את זה, כנראה שאני לא יכול אחרת. עכשיו שעת צהריים, השמש במרכז הרקיע. הגיע הזמן לשים קץ לדיכאון, לייאוש, לשפלות הרוח, לפסימיות. חברים, השמש זורחת, השמיים כחולים, הים כחול, לא הכל צריך לצבוע בשחור. מצד שני, גם לא צריך להגזים עם הברות, כן? נורמליות. נורמליות. ממש בעוד רגע אנחנו נתחיל במסיבה שלנו באי מדיטרניה, שנמצא אי שם במזרח התיכון, עם הרבה מוזיקה טובה, קצת אלכוהול, גברים יפה מראה, נשים נאות, אולי איזו סיגריה טובה מלאה מכל טוב האדמה מבורכת. תגידו, מה הבעיה עם זה אגב? מה הבעיה? למה צריך כל כך הרבה פוליטיקה ובלגן סביב הצמח המופלא הזה? כל כך פשוט, זרע קטן, אדמה טובה, קצת שמש, קצת מים, אין אדמה. אז הציץ קטן במרפסת, על עדן החלון, ירוק, יפה, בורח, מה צריך? רישיון, רישיון, מה אני צריך רישיון? רופא, מרשם, ועדה רפואית, דילרים של קופת חולים, תאגידים בניהול של
של רמטכ"לים לשעבר ומפכ"לים לשעבר, כל אלה ש... כן, שפעם זינו לנו את הצורה בגלל איזה סיגריה פה, סיגריה שם. מה גילים אותי האנשים האלה בחיי? כן, כן, טוב, בסדר, אני כבר שומע את אלה שאומרים, מה אתה צריך את זה אם אתה לא חולה? מה אתה צריך את זה אם לא כואב לך? מי אמר שלא כואב לי? כואב לי, כי שבור לי, כי חנוק לי, כי לחוץ לי, כי סגור לי. אני לא מרגיש חופשי. מכל מיני סיבות אגב, עבודה, פרנסה, קריירה, זוגיות, שלא לדבר על כל הסריטות והפחדים מהצבא, מהילדות, מהעבר, מההווה, מהעתיד. ציפרלקס, פרוזק, ריטלין, זה לא, לא, זה לא עוזר לי. ניסיתי, זה לא עוזר. הצמח עוזר לי. ועוד איך שהוא עוזר לי. אתם ידעתם שהקנאביס זה הצמח שמגיב הכי טוב למוזיקה? כן, ביטלס, רולינג סטונס, הנדריקס, כל התקליטייה המזורגגת הזאת שיש לכם בבית. אבל דעו לכם שכל זה הולך להשתנות בעזרת השם, הכל הולך להשתנות. אנחנו נתחיל עכשיו ונעבור לקומרדס שנמצאים פה, הקומרדס של נטשה. שנתחיל, רבותיי, צפוי לנו שינוי, אז קדימה, בואו נתחיל את הצהריים האלה כבר. כן. באוקטובר 1990 ומעלה הפי וקסמן מגיש התחנאי רדיו בלבלה שטויות במונו בעברית קלה עד הערב כל מי שישלח לי היה הסכב אופנו וטוב הגרב קום בצהריים חרה של הרגל אבל אצלי רק ככה הדיבור מתנגן קום בצהריים חרה של הרגל, אבל אצלי רק ככה הדיבור מתבלגל פשיסטים זיגזגים כרחות אור וניטים פוליטיקאים חולוי הגה וסדו-מזוכי לא הצלחתם לבנוע את המהפכה המשודרת רדיו פלבלה באוויר ואני גיבור מחתרת אפי וקסמן, אמא את שומעת הצלחתי בגדול, כל העיר עליי יודעת שדדתי את זכות הדיבור ועכשיו אני פירט יש לי מקבל חזק מיקרופון ואולי נשמע אתכם חזק אבל חזק שני באוקטובר 1990 ומעלה לפי אומר שמותר הכל רדיו בלבלה רדיו בלבלה רדיו בלבלה, רדיו בלבלה, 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 בלבל
קהל חם. ולפני הכל, או אחרי בוקר טוב עולם, ירו היום במישהו עם סיבה או בלי, זה עושה לכם משהו? 1,000 קילו קוק, 200 קילו מנגו, 92 הרוגים בהתרסקות הג'מבו. בוקר טוב עולם, התחזית אופטימית, הקיץ יהיה חם, ועכשיו ידיעה אינטימית. וסעו בזהירות שלא תמותו לי באוטו. 1,000 קילו פיגי, 2 מילימטר מים, הפינק פלויד על החומה בירושלים. לא, בוקר טוב עולם, התחזית אופטימית, הקיץ יהיה חם, ועכשיו ידיעה אינטימית. מישהו על הקו? אני בעצם התקשרתי לוואלה, לא אליכם. באמת? אין לך מה להגיד? אין לי מה להגיד. תעשו לי טובה, אל תעבירו לי יותר שיחות טלפוניות בזמן השידור, בבקשה. לך. לא, לא. אם היה לי... הייתי אומר משהו. אין לי מה להגיד לכם. רק לא, רק לא, פתאום אין להם מה להגיד, כן? יש לכם מה להגיד? כל הזמן הם מדברים, מהבוקר עד הלילה, כל יום, כל היום, כל השבוע. יש להם מה להגיד, לך יש מה להגיד? שום דבר. הם מדברים על ההוא, על ההיא, על ההם. אולי בצרפתית זה יישמע יותר טוב? רק להם. בוא נבדוק, בוא נבדוק. שום דבר. לא. ואתם תגידו לי, אתם, יש לכם מה להגיד? אין לכם מה להגיד. רק לכם, אה? ז'אן פול זימריס שר בצרפתית, מנגן בעברית. אף אחד פה לא יכול מכפיים. זה רק עוד יום.
גולן מנגן על הבאס, ליאור אשכנזי גדול הדור איתנו פה מנגן על העצבים, ז'אן פול זימריץ על התופים, מיכה שיטלין כתב את המחזה. מה שמוזר שהוא כל כך כל כך כל כך לא הזדקן עוד יום מרקדי, עוד יום עוד יום עוד יום עוד יום עוד יום עוד יום עוד יום. זה באמת רגע, באמת, להגיד למיכה שהסתובבנו ככה לא רחוק מכאן בשדרות חן וכיכר מסר, כי זה ממש קרוב, וחשבנו שאנחנו אקטואלים, אבל מסתבר שאנחנו עוד יותר אקטואלים, כי ככה בדיעבד, כשאנחנו פותחים כל יצירה, אנחנו מרגישים שהיא ממש, זה קצת שחצני, אבל מותר לי פעם אחת, כי תמיד אמרו לי שאני צנוע. זאת יצירה שהקדימה את זמנה, ומשפט כמו שברית הטלוויזיה למשל, זה, אז זה היה בסך הכל ערוץ אחד, היום באמת יש סיבה כבר להתחיל לשבור. אז היה לנו איזשהו ספוט יפה, אני חושב, בתקופה של שנתיים וחצי, זה נמשך הכתיבה, לקבל את המילים האלה מלמעלה ואת המוזיקה מהצד. Yes. ותודה רבה על כל השנים. תודה רבה לכם. הם גרו אחד מעל השני, בגלל שזה מלמעלה. וכמו שאמר ליאור, הוא תופס מעליות, הבחור הזה. חלליות, מעליות. עכשיו אני כי ההוא עלה, עכשיו אני כי הייתי מופרע, כמו שמאלית מלמעלה למעלה, כמו חללית למעלה והלאה, התגעגעתי אז באתי. חסר לכם את יום חכמים שכולכם בזמן לא יוצא לדרום, המחדל שהיה כאן קודם, טוב שהוא הלך, התגעגעתי אז באתי אני, שמח כל כך. תן לנו איתו מחשב באוזניים.
באתי, תגידו חסר לכם אידיוט חכמים שכמותכם מזמן לא יצא לי לראות הפחדן שהיה כאן קודם טוב שהוא הלך התגעגעתי אז באתי אני שמח כל כך כל כך כל כך כל כך כל כך בעצם אני הכי שמח הוא הכי שמח מרוב שאני שמח מרוב שהוא שמח אין לי מילים אין לו מילים אין לי מילים אין מילים אין לי מילים אין אין לי מילים אין אין לי מילים לתאר את הראשון הזה לעשות במסיבה של צהריים אז תקומו, תקומו, תקומו קצת קצת, להזיז, תקומו לחלק לעצמות happy אוהב לרקוד תודה רבה אנחנו נראה אתכם במצדה או בנוקיה או בכל מקום שלא נהיה תודה רבה אחרים תודה רבה לוואלה,